פרשת ויחי, הפרשה שסוגרת את חומש בראשית, יש הערה מאוד מאוד מעניינת לרב שבתאי סבתו. הוא מעיר הערה מאוד יפה. כתוב פה כשיוסף מגיע, ממש בתחילת הפרשה, מגיע אל יעקב, אז יעקב מבקש ממנו, ונסתני ממצרים וקברתני בקבורתם. יוסף מסכים. ויאמר יישבה לי, וישבה לו, וישתחו ישראל על ראש המיטה. יעקב אבינו משתחווה על ראש המיטה. האם אתם יודעים לומר לי איפה עוד פעם כתוב על המיטה? אז בואו נסתכל רגע בהמשך, לא עוד הרבה זמן. רגע, בתורה. מה? איפה כתוב על המיטה? אז מיד אחרי זה, שני פסוקים אחרי זה, ויגד ליעקב ויאמר הנה בנך יוסף בא אליך, ויתחזק ישראל וישב על המיטה. פעם שלישית, כשיעקב מסיים את כל הברכות והכל, אז כתוב פה, ויחל יעקב לצוות את בניו, ויאסוף רגליו אל המיטה, ויגבה ויאסף אל עמיו. הדבר המדהים הוא, שבכל חמישה חומשי תורה, אלה שלוש ההופעות היחידות של המילה מיטה. מיטה בטט. מעניין. דווקא פה, ממש בסוף חייו של יעקב אבינו. לרב סבתו יש פה רעיון מקסים, שאני רוצה לשתף אתכם. יעקב אומר ליוסף, תקשיב, ואתה שנבניך נולדים לך, עד בואי אליך, ואתה שנבניך נולדים לך בארץ מצרים, עד בואי אליך מצרימה, לי הם. אפרים ומנשה, כי ראובן ושמעון יהיו לי. אם יוסף היה שם לב, אז כבר עכשיו יעקב הטיל פצצה. הוא אמר, אפרים ומנשה, כי ראובן ושמעון, אבל אל תשכחו שסדר הלידה הוא מנשה ואפרים. כבר עכשיו יוסף הקדים את הצעיר לבכור, ובעצם אמר ליוסף, תדע לך, זה מה שיקרה. אבל יוסף כנראה התעלם מזה, ואז בפעם הבאה, כשהוא בא לברך והוא מסכל את ידיו, אז הוא כאילו נבהל ואומר, מה קורה פה? ובעצם יעקב כבר מראש אמר לו, אפרים ומנשה, כי ראובן ושמעון. אבל מה הכוונה אפרים ומנשה, כי ראובן ושמעון? הכוונה היא שראובן היה צריך להיות בכור. איך מחלקים בכורה? אם יש תשעה ילדים, תשעה בנים נגיד, ויש בן בכור, אז מחלקים את הירושה ל-10. הבכור מקבל שני חלקים, וכל אחד מקבל חלק אחד. עכשיו, ראובן אמור לקבל שני חלקים. אומר יעקב ליוסף, אני לוקח את הזכות הזאת של ראובן, מעביר אותה אליך. לך יהיו שני ילדים שמחשבו שני שבטים. או. מי שני הבנים שנאבקים ביוסף הכי הרבה? זה שמעון ולוי. שמעון ולוי יש להם איזו תחושה פנימית שיוסף בא על חשבונם. האמת, הם צודקים. ליוסף הולכים להיוולד שני בנים, וכל פעם ששני הבנים האלה ייזכרו, ייעלמו מהמפה או שמעון, או לוי. למה? כי יש 10 בנים, ואם בעצם, סליחה, יש 12 בנים, ואם יוסף עכשיו יוצא ובמקומו באים אפרים ומנשה, אז יש 13, ואי אפשר 13. זה שיש 12. יש 12 חודשים בשנה, 12 זה המספר. אז עכשיו תמיד או שמעון או לוי יחסרו. כשמשה יברך את השבטים, הוא יברך את אפרים, הוא יברך את מנשה, הוא לא יברך את שמעון. כשיחלקו נחלות בארץ ישראל, אפרים יקבל נחלה, מנשה יקבל נחלה, לוי לא יקבל נחלה. ולכן, בלי לדעת את זה, אבל בתחושה פנימית נשמתית, שני האחים שמרגישים הכי מאוימים על ידי יוסף, זה שמעון ולוי. ואמרו איש אל האחיו, הנה בעל החלומות על הזה בא, אמרו חז"ל, מי זה שני אלה? שמעון ולוי. מי זרקו אותו לבור? שמעון ולוי. שניהם נגדו. איפה הם טעו?
כי בעצם מה שצריך לקרוא זה באמת שלוי יצא מהמשחק. הוא יהפוך להיות נקודת המרכז. במסע המחנות יש ארבע צלעות, בכל צלע שלושה שבטים, ובמרכז לוי. לוי כבר לא יהיה שבט רגיל, הוא יהיה נקודת האמצע, הקודש בעם ישראל, שמאחדת סביבה את כל עם ישראל. זה לא בא כמאבק, זה בא כהשלמה. הם ממלאים את מקומך, ואתה משתדרג לנקודת האמצע. עכשיו, בואו נחזור. זה לא התוכנה, התיכון הראשון. התיכון הראשון היה שהבכורות יהיו במרכז הזה. נכון. נכון. נכון, אבל ראו שזה לא עובד. מאיפה ראו? כבר מפה. עכשיו, אתה בדיוק משלים את הנקודה שאנחנו רוצים לצטט בשם הרב סבתו, משלים אותה. והוא אומר כך, תראו, דבר מאוד מאוד יפה. ראובן לקח פעם יוזמה, והוא בא והוא התערב. מתי הוא התערב? כשאימא שלו, כשרחל מתה, אז יעקב צריך להחליט עכשיו איפה הבית המרכזי שלו. עד היום הוא גר תמיד אצל רחל, אבל פעם בכמה זמן הוא היה עובר, לוקח את המיטה המתקפלת, עובר או ללאה או לבילה או לזלפה, אבל היה ברור שהארון עם החפצים נמצא אצל רחל, כדוגמה כמובן, כביטוי. רחל הייתה אישה מרכזית. עכשיו רחל נפטרה. ראובן מבין באופן טבעי. עד היום רחל שהתחתנה אחרי אמא שלי. קודם כל הוא נסע את לאה. אבל בסדר, הוא רצה אותה יותר והכל, אז היא לקחה את הבכורה. אבל עכשיו שהיא נפטרה, למי זה צריך לעבור? ללאה. במקום זה הוא מגלה שיעקב לוקח את מיטתו ושם אותה באוהל של שפחת רחל. אז הוא אומר מה? מלא אמא שלי סבלה מרחל, אבל לסבול מהשפחה שלה לא מוכן. הוא לקח את המיטה של אבא שלו והעביר אותה לאוהליה. זה נקרא בלבל יצועי אביו. ההתערבות הזאת, חוסר הכבוד לשיקול הדעת של יעקב, עמד באוכריו של ראובן. עכשיו תראו מה קורה רגע לפני שיעקב עומד להיפטר מן העולם. הוא קורא ליוסף, הוא אומר לו, תקשיב, תדע לך שכשאני ואני בבואי מפדן, מתה עליי רחל בארץ כנען, בדרך, בעוד כברת ארץ לבוא אפרתה. והאקבריה שם בדרך אפרת היא בית לחם. אני הולך לבקש ממך לקבור אותי במערת המכפלה. למה? זה המקום הכי טוב. אדם וחווה, אברהם ושרה, יצחק ורבקה, קניתי לשם גם שני קברים. וכשאימא שלך נפטרה, לא הכנסתי אותה למערת המכפלה. קברתי אותה בדרך. למה? שהיא תעמוד בתפילה לבניה בעת צרתם, בעזרת השם. אבל את לאה כן קברתי שם. ואני עכשיו מבקש ממך, כשאני אפטר מן העולם, תקבור אותי שם. האמת שיוסף יכל לשאול אותו שאלה, אבא, אם זה כל כך טוב לקבור את אמא שלי בדרך בשביל שהיא תעמוד בתפילה לבניה, אז אולי גם אותך נקבור במצרים שתעמוד בתפילה לבניך. אנחנו הולכים להיות פה 400 שנה. אז אולי תישאר גם אתה פה במקום איך למערת המכפלה. אבל יוסף שותק. אבא ביקש להיקבר במערת המכפלה, הוא מוריד את הראש, מקבל. עכשיו בא יעקב ואומר לו, היא שווה לי. מה, אתה לא מאמין לי? אתה חושד בי? מה זה היא שווה לי? אבל מה יוסף אומר? והיא שווה לו. אין שאלות, מקבל. אומר לו יעקב, אז אתה בדיוק הפוך מראובן. ראובן קלקל את המיטה שלי. הוא פקפק בשיקול הדעת שלי. אתה מקבל את שיקול הדעת שלי. אז אצלך אני יושב על המיטה, אצלך אני מתחזק על המיטה, וכשאני אאסוף את רגליי מן המיטה, אני אעשה היפוך בינך לבין ראובן. הוא יצא מהבכורה, ואתה תקבל את החלק שלו. זה בעצם המהלך שקורה פה בפרשה. עכשיו תראו, עכשיו תראו מה קרה. עכשיו כשיפגשו, נפגשים כל האחים יחד. יושבים לארוחת צהריים. מי יישב בראש השולחן? לכאורה ראובן, הוא הבכור. אבל ראובן כבר יצא, אז מי צריך לשבת? יוסף שקיבל את מקומו. אבל לא נעים, הוא הכי צעיר. מה עושים? יש פתרון מאוד פשוט, מאוד מאוד פשוט. יעקב. אומרים חז'ל,
כל עוד יעקב היה חי, היו אוכלים האחים כל יום על שולחנו של יוסף. למה? כי אפשר להוסיף את יעקב בראש. ברגע שיעקב מת, הפסיק יוסף להזמין אותם. אז הם נלחצו, אולי הוא כועס עלינו, ואז הם זייפו צוואה. ואמרו לו, תקשיב, אביך ציווה לפני מותו למור, סנה. אבל זה לא נכון. מהפחד הם אמרו את זה. אבל מה באמת היה חשבון של יוסף? אמר, עד היום אבא ישב בראש, הכל היה בסדר. עכשיו אני אמור לשבת בראש, לא נעים, אני משפיל את האחים שלי. אז עדיף שלא נשב ביחד. מי עשה דבר דומה? מהר"ם מרוטנבורג. מהר"ם מרוטנבורג היה רבו של הראש. הוא היה גאון עולם, הוא היה גדול דורו. רב מובהק, כשאדם למד ממנו את רוב חוכמתו, כשהוא נכנס לבית הכנסת, אדם צריך לעמוד מלוא קומתו. אפילו שהוא יותר מ-400, מלוא קומתו. הוא עולה לתורה, אדם צריך לעמוד. גדול הדור, אפילו אם מעולם לא למדת אצלו כלום, אתה חייב לעמוד מלוא קומתך ממנו. מהר"ם מרוטנבורג היה גדול הדור. כשהוא נכנס לבית הכנסת, כולם היו צריכים לעמוד, כולל אבא שלו. כשהוא עלה לתורה, כולם היו נעמדים, כולל אבא שלו. הרב מרוטנבורג הרגיש לא נעים. אני גורם לאבא שלי לעמוד בפניי, אז הוא השאיר את אבא שלו עם האחים, והוא גר במקום אחר. על מנת למנוע את הפגישות האלה שיוצרים כאילו פגיעה בכבודו של אבא שלו. אז זה אותו דבר קורה פה אצל יוסף. טוב. כשיוסף מברך את הבנים, אז הוא אומר ככה. המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים ויקרא בהם שמי, קודם כל, ושם אבותיי, אברהם ויצחק. לכאורה. הסדר צריך להיות הפוך. קודם כל, אברהם ויצחק, אחר כך, שמי. מה אתה שם את עצמך לפני? מי ששואל את השאלה הזאת זה רבי יהודה מועלם, מי שהיה רם בישיבת פורת יוסף, הרב עובדיה קרא עליו, הארי שבחבורה. הוא מאוד מאוד הצניע את עצמו, אבל אמרו עליו שהיה מגדולי הלמדנים, ורבי יהודה מועלם, הוא אומר דבר פשוט. עכשיו יעקב מברך את הבנים. והוא צריך להסביר את הסדר בחיים. אברהם אבינו, מידת החסד. יצחק אבינו, תפילה, גבורה. ויעקב, מידת תפארת, תורה. אז הוא אומר, תקשיב, קודם כל נברך את הבנים שלך שיתעסקו בתורה. ויקרא בהם שמי. אחרי תורה, יעסקו בחסד, יעסקו בתפילה, יעסקו בהכל. אבל אם הם יהפכו את הסדר, זה לא לעניין. אתן דוגמה קטנה. אדם רוצה לעשות חסד, אבל הוא לא למד תורה. הוא חושב שמה שהוא עושה זה חסד, בעצם זה לא חסד. אתה עכשיו מביא אוכל לאדם, הנה בבקשה, תאכל. הוא צמא, הבאתי לו מים לשתות, אבל הוא לא מברך. יכול להיות שאני מכשיל אותו בחטא יותר גדול. בעולם הבא הוא יכעס עליי. אם אני הייתי נשאר בלי כוס מים, הייתי צמא חצי שעה, בסדר. עכשיו נתת לי לשתות, שתיתי בלי ברכה, לא ראשונה, לא אחרונה, איזה מזיקים בראתי, כמה צרות תהיה לי, למה עשית לי את זה? או אדם מתלבט, למי להביא את התרומה? לגוף הזה או לגוף הזה? לאדם הזה או לאדם הזה? אם לא למדת תורה, איך תדע מה לעשות? איך תדע מה לפעול? יש הלכות שגבי צדקה, איך נותנים? למי נותנים? מה נותנים? כל הדברים האלה, אומר יעקב, צריך להקדים את התורה. אז קודם כל, ייכנס לתורה, אחרי זה למצוות ולמעשים טובים. אז לכן אומרים לו, המלאך הגואל אותי רואה יברך את הנערים ויקרא בהם שמי, אני יעקב שהוא מציין את התורה, ואחרי זה שם אבותיי אברהם ויצחק. זה הסדר שבהם הדברים צריכים ללכת. טוב, בעזרת השם נזכה להכל בעזרת השם.